הבחינות. החקירה הייתה אגרסיבית, אינטנסיבית, וכזו שכל הודעה שניתנה בה היא הודעה שלא ניתנה מרצון חופשי או בהסכמה. אני יודע שלגבי נאשמים אחרים בפרשה הזו יש כמה הודעות, לכאורה הודעות, שהן סותרות את עצמם, שהן נדרות היגיון פנימי, שאנחנו בכל מקרה נבקש מבית המשפט למחוק אותם. לכל הנאשמים מיוחסות עבירות שונות של נשק, ייבוא, סחר, הובלה והחזקה. לרומן פרנק בנוסף מיוחסת עבירה של קבלת דבר במרמה ובסיבות מחמירות. ובמסגרת הקשר הנאשם העביר בתמורה לתשלום כלי נשק רבים במספר הזדמנויות מעזה לגדה המערבית דרך ישראל, כשהוא מנצל את המעמד הקונסולרי שלו ואת הרכב הקונסולרי שבו נהג על מנת להימנע מבידוק הביטחוני במעברים.